שבחרת להצטרף אלינו ללימודים. אני אשמח שתספרי לי קצת על החוויה שלך כאן, ואיך זה פוגש אותך בעבודה אחרי, בדברים שאת עושה היום. אז האמת היא שאני באמת הגעתי לכאן בעקבות רצון להתפתח מקצועית, גם כגננת וגם כמדריכת הורים. באמת קיבלתי כאן המון כלים, בעיקר כלים בתקשורת והבנה של אנשים. באופן אישי אני מרגישה שזה שינה לי את המערכות יחסים שלי עם כל מיני אנשים. בבית זה עשה שינוי, במשפחה, בזוגיות. באמת למדתי כאן כלים שלא חשבתי בכלל שהם לחיים. זה לחיים, כל שיעור היה עוד כלי לחיים שלנו. זה לא כמנחת קבוצות, אני בכלל לא, אני גם לא הבנתי לאן אני נכנסת, והבנתי גם כמה כוח יש לקבוצה, בייחוד החוויה הזאת של הקבוצה שלנו, שיש בה אנשים מיוחדים אחד. אני לוקחת הכל ויש המון, וכל שיעור, כמו שאמרתי, הוא למידה על החיים, וכל שיעור הוא רלוונטי גם למקומות העבודה שלי, גם בעבודה עם הילדים, גם בעבודה מול ההורים, בעיקר להכיר סוגי אנשים וסוגי תקשורת, ובעיקר מהשיעור הראשון.